קורא זאת שוב פעם, אני מיכל, היום אני אעשה לכם את טאג היום הולדת שלי. מתי היום הולדת שלך? אז אם אנחנו מדברים על מתי נולדתי, זה ב-22.10.1994, שזה יוצא ב... בוא נבדוק בתעודת זהות, י"ז בחשוון תשנה, תשנ"ה. ואם אנחנו מדברים על התאריך העברי שעומד לצאת לי ממש השנה, זה בי"ח בחשוון, וזה יוצא ביום שלישי, פעמיים כי טוב. בת כמה את בעצם? 19. מהי המתנה הכי אהובה עלייך שאי פעם קיבלת ביום הולדת שלך? אז לשאלה הזאת יש לי שתי תשובות. אחד זה כמובן האייפוד הזה שהוא כבר לא חדש, ואייפוד רגיל, 3. את זה קיבלתי בכיתה סופטט, משהו כזה. והמתנה השנייה שאני הכי אוהבת זה טיול בת מצווה שעשו לי את זה כשהייתי בת 13 בחופש הגדול. זה היה לארצות הברית ומאוד מאוד נהניתי. זה אחת החוויות שהכי הכי זכורות לי ביום הולדת שלי. ואני זוכרת שזה היה חתיכת טיול, כי זה היה חודש וזה פעם ראשונה שהייתי בחול, אז זה היה ממש מרגש. את עושה מסיבת יום הולדת השנה? אם כן, מה את עושה בה? טוב, אז את האמת שעדיין לא תכננתי כלום ליום הולדת שלי, אז אין לי מושג ואני לא יודעת איך לענות לשאלה הזאת. יכול להיות שאני אחגוג, אני בדרך כלל חוגגת, יוצאת עם חברים, לבלות. עכשיו שאני בצבא, אז אני לא יודעת איך אני עומדת לחגוג את היום הולדת שלי, אז אנחנו כבר נראה. איך את בדרך כלל חוגגת את היום הולדת שלך? כמו שאמרתי, עם חברים, או בבית, או סתם בחוץ, יוצאים לקניון, לראות סרט, הולכים לאכול ביחד, בדרך כלל זה מקדונלדס. אין לי מושג, העיקר יש כיבוד, אנחנו יושבים, מדברים. נזכרים בימים עברו שהיינו ילדים קטנים וזה מה שבדרך כלל אני עושה, הולכת לבלות עם חברים. איזה יום הולדת היא הכי זכורה לך? אז כמו שאמרתי, יום הולדת 12 ו... נראה לי שיום הולדת 16 שחגגתי בכיתה י' יצאתי עם החברים שלי לעיר אחרת ופגשנו את כל החברים שלי לכיתה, ואני גם זוכרת את כל מסיבות ההפתעה שאי פעם עשו לי, אם זה היה בגיל 12, אם זה היה ב-15, נראה לי גם 14, וגם את ימי ההולדת כשהייתי ילדה ממש קטנה, מתחת לגיל 10, אני ממש זוכרת כי אמא שלי תמיד הייתה מארגנת לי מסיבה, אמא שלי הייתה מכינה פעילויות, משחקים, מכינה אוכל, מביאה כיבוד, היא הייתה ממש מארגנת את כל החצר שלנו, רק למסיבת יום הולדת שלי, והייתה מזמינה את כל החברים שלי לכיתה. כל החברות שלי לכיתה, כי אז היה כזה בנות כאן, בנים כאן, אז פשוט בנות, כי לבנים יש חיידקים. אז כל הימי הולדת שלי היו רק עם בנות שהן היו חברות שלי. אם היה לך סכום כסף בלתי מוגבל, מה היית עושה ליום הולדת שלך? את האמת, זה יישמע קיצ'י. את קיצ'ית, קיצ'ה קיצ'ה קיצ'ית. את קיצ'ית, קיצ'ה קיצ'ה קיצ'ית. אבל אני חושבת שאם היה לי סכום כסף בלתי מוגבל, אני לא הייתי עושה כלום ליום הולדת שלי. אני להפך, הייתי תורמת את הכסף הזה למטרות טובות. הייתי מנסה לעזור לאנשים שאין להם כסף, או מכינה עם הכסף הזה דברים שיכולים לעזור לאנשים להיות יותר בריאים, שיהיה להם בגדים, שיהיה להם אוכל, בקיצור, למטרות טובות, כי וואלה, לא חסר לי כלום, אני מודה לכל מה שיש לי, וכל יום הולדת שעושים לי, אני מאוד שמחה בה, ואני סך הכל נהנית, אני מאוד אוהבת איך שהימי הולדת שלי בדרך כלל מתנהלים. מהי רשימת המשאלות שלך ליום הולדת שלך? טוב, אז אני בן אדם שלא מבקש הרבה דברים גדולים מההורים שלי. פעם במיליון שנה אני מבקשת דברים גדולים. הדבר הכי גדול שאי פעם ביקשתי זה את האייפוד הזה, ועכשיו יותר מתמיד אני חושבת שאני צריכה לשדרג את הפלאפון שלי, כי הוא... אני אראה לכם אותו. אז הנה הפלאפון שלי. הייתי שמחה אם יקנו לי פלאפון קצת יותר משודרג ששייך למאה הזאת. אייפון, גלקסי, לא יודעת, אני מעדיפה אייפון.
או אפילו פלאפון שהוא לא נראה ככה, כאילו. וכמובן, מה שאני מבקשת כל שנה, שיהיה שלום עולמי, שכולם יהיו בריאים, שכולם יהיו שמחים, שלא יהיו יותר מלחמות, ושבקיצור יהיה Happy Ever After. אם היה נשאר לך רק יום הולדת אחת, מה היית עושה בה? וואו, טוב, זאת שאלה באמת קשה. אני לא יודעת, נראה לי ללכת למסיבה. כרגיל, להיות עם החברים שלי, ללכת לבלות, כי... אז מה אם לא כל יום יום הולדת, כי אתם עדיין יכולים לחגוג וללכת לבלות גם אם זה לא היום הולדת שלכם. כי כל יום אתם יכולים להפוך אותו ליום שמחה. סקומני. או במילים אחרות, מה שאני מנסה לומר לכם זה שלעשות יום הולדת זה לא תירוץ להנאה. אתם יכולים ליהנות גם מבלי לחגוג יום הולדת. גם נגיד, אתם קמים יום אחד ואומרים, וואלה, בא לי ללכת לחגוג. או כמו שסלינה גומז אומרת בשיר שלה, When I party like that. תראי תמונה מהיום הולדת שלך, עדיף אחת מביכה. יש לך מנהגי יום הולדת? לא. אני לא יודעת אם להחשיב את זה, אבל אולי מנהג זה ששני החברים הכי הכי טובים שלי בעולם חייבים להיות ביום הולדת שלי, ושאנחנו חייבים לשבת ולדבר ביחד. זה לא מנהג, אבל זה משהו שתמיד קורה. מה החלק הכי מועדף עלייך ביום הולדת שלך? יש כאלה שיגידו פתיחת המתנות. יש כאלה שיגידו שהעוגה מגיעה. אבל את האמת, אני נהנית מכל היום הולדת שלי. באמת כל חלק ביום הולדת שלי הוא ממש כיף ואני לא יודעת באיזה חלק לבחור. איזה דבר אחד השתנה הרבה מאז היום הולדת הקודמת שלך? טוב, אז הדבר שהכי הכי השתנה זה שביום הולדת הקודמת שלי אני חגגתי בתור תיכוניסטית ועכשיו אני בעצם חיילת בצבא ההגנה לישראל. האם אי פעם עשו לך מסיבת הפתעה או שאולי... עשית אי פעם למישהו מסיבת הפתעה? כן וכן. עשו לי נראה לי 4 מסיבות הפתעה, ועשיתי מסיבת הפתעה יחד עם חברות שלי לכל מיני חברות אחרות. המון המון פעמים, אני לא יודעת את המספר כי אני לא ספרתי, אבל נראה לי בערך 7 או 10 אנשים. את המסיבות הפתעה שעשו לי, אני תמיד ידעתי עליהם כי אני חשדתי, שמעתי אותם מדברים על זה, הכל נראה לי מוזר באותו יום, וזה היה די ברור כזה. אז אפשר לומר שזה מסיבת הפתעה, ממש הפתעה, אבל ממש ממש נהניתי בהם. בגלל זה אמרתי, טוב נו, לא נהרוס להם, ונעשה כאילו אני מופתעת. Oh my God, זה בשבילי? וואו, לא ידעתי כלום, באמת, באמת, לא ידעתי. בשבילי, וואו, בואו חיבוק. אני מקווה מאוד שנהניתם מהסרטון, ואני מקווה שגם אתם תיהנו השנה מהיום הולדת שלכם. ושיהיה לכם יום נפלא, ביי!